ריו דה ז'נרו. לירן, תגיד שלום. שלום, פאובר. ריו דה ז'ניירו. בוא. אוהבים אתכם, תודה. עוד מעט חוזרים לישראל. We are from Israel. Yes. Where are you from? מטורף העיר הזה. Say hello. We're from US. Hey, what's up, guys? US. Yes. איך אפשר ללכת מהר הזאת? לירן, אתה נהנה? וואלה, אין יותר נהנה ממני, לא יודע איך נעזוב את פה, את הדבר הזה. תזהר לפלאפון, למים פה הולך. אתה יכול לערוך את זה? ביי, ריו.